סטודנט יקר, ברוך הבא. אנחנו מברכים אותך על ההגעה הצפויה למכללה. בריאות הסטודנטים ובריאות כל משפחת המכללה נמצאת בראש מעיינינו. יחד נפעל לשמירה על סביבת לימודים בריאה. חובתנו הראשונה הינה להימנע מהגעה במקרה של חשש לחשיפה למחלה. לכן, טרם ההגעה למכללה, יש להדכן אם אתה או מישהו מהקרובים אליך חולה בבידוד, נחשפת לחולה קורונה, או עם מחלת חום, תסמינים נשימתיים, שיעול, אובדן חוש טעם או ריח, צמרמורת, כאבי שרירים, כאב ראש, כאב גרון, שלשולים או עין אדומה. אם יש חשש קטן כלשהו להיותך חולה, גם ללא תסמינים, אין להגיע למכללה. לפני הכניסה למכללה, יש למלא מראש הצהרת בריאות בטופס ממוחשב, ולהציג את הטופס לשומר. כמו כן מתבצעת בכניסה מדידת חום. חובה לשמור על אמצעי ההתגוננות הבאים. יש להגיע עם מסכה כירורגית, ללא פקק ולא מבד, ואין להסיר את המסכה בזמן השהייה במכללה. יש לשמור על ריחוק 2 מטר לפחות. אכילה ושתייה יתקיימו באוויר הפתוח, ללא מסכה, בריחוק 3 מטר מכל אדם אחר ולזמן קצר. במקרה ובחוץ קר מדי או צפוף, ניתן לאכול בחיטות המיועדות לכך עם חלונות פצוחים ומרחק של לפחות 2 מטר ולזמן קצר בלבד. באולמות יושבים במקומות מסומנים וקבועים באותו יום. יש להימנע מהתקהלויות ובתום השיעורים יש לעזוב את שטח המכללה. יש להישמע לפקחי הקורונה, סחור, בסמכותם לשלוח סטודנטים שלא שומרים על ההנחיות הביתה. אם יש ספק לגבי הצורך להגיע או שאינך חושש להגיע, ייוועץ עם מרכזת החוג. אנו מאחלים לך שנת לימודים מהנה, מאתגרת, מוצלחת ובריאה.